בווידאו הזה אני הולך להראות לכם כיצד התורה דומה למראה. המראה לא באמת מגלשת אתכם. זה פשוט משקף אותך חזרה. זה מצביע על הפגמים שלך. זה מצביע על החסרונות שלך, על הכתמים שלך, על הבלמים שלך. אבל זה לא באמת עושה. כל אחד מהגזירות. יש 613 חוקים בתורה, או מצוות, הוראות, ואנחנו צריכים לעשות כמיטב יכולתנו לשמור עליהם. אבל אתה לעולם לא תעשה זאת. זה מצביע על מה שאתה צריך לעשות, אבל זה לא באמת מגלח אותך. זה דרך, חסד ואמת של ישוע המשיח, אדון ומושיע שלנו, שמעצב אותנו באמת.